בעזרת השם יתברך נראה מעניין הפרשה פרשת מטות וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל למור זה הדבר אשר ציווה השם איש כי ידור נדר לשם או ישבע שבועה לאסור יסר על נפשו לא יחל דברו ככל יוצא מפיו יעשה פרשה זו פרשת מטות שעוסקת בענייני נדרים, ענייני שבועות, יוצא תמיד בזמן שנקרא בין המצרים. אותם שלוש שבועות בין 17 בתמוז לתשעה באב, יהי רצון שיתהפכו לששון ולשמחה לאלתר. הפרשה הזו נקראת אז, כבר דיבר בזה בספר שלה הקדוש, ואומר, יש יסוד ידוע, כל הספרים זה כתוב, שהפרשה שנקראת בזמן שהיא נקראת, זה לא סתם ככה, אין דבר כזה. הכל מחושב, הכל עם טעם, הכל עם חשבון. אז אם אנחנו קוראים את הפרשה הזו, פרשת מטות, דייקה בזמן של בין המצרים, אז יש כאן לימוד מוסר, לעצם הזמן וכל אחד מבין אם הפרשה הזו עוסקת כמו שאמרנו בענייני קדושת הפה לא יחל דברו, לא יחלל את הדיבור שלו ככל היוצא מפיו יעשה אז ודאי שיש שייכות בין זה לבין הפרשה תמיד זה כך, בין הזמן לבין הפרשה סיפרתי בזמנו למי שזוכר ראיתי מעשה נחמד על האדמור מבל זצן, אותו קדוש השם, רב אהרון, קדוש, שפעם ביקשו ממנו שיבוא לבחון בתלמוד תורה. סיפור מפורסם. ואמר, כן, אני אבוא. והלך לתלמוד תורה לבחון את התלמידים. כשהגיע, זה היה בקיץ, בזמן הקיץ, בחודשים של הקיץ, וכשהגיע לכיתה, אז הוא ראה שם אחד מקורר מאוד, ומתעטש וכל הזמן אתה רואה אותו שיש לו לחה וכיוצא בזה וזה דבר לא מצוי שבאמצע הקיץ אדם יהיה מקורר, אדם יהיה מתעטש זה מתאים לתקופה של החורף טוב, באמצע הקיץ אז הוא שאל אותו, בני, איזה פרשה אתה לומד בכיתה? פרשה לומדים, מה אתה לומד? אומר לו פרשת חיי שרה אמר לו, זה של החורף, זה בסדר, אם אתה לומד פרשת חיי שרה, אז אתה עדיין שייך לחורף. בחורף מתקררים, מתעדשים, זה מתאים. אבל ככה, אתה מבין, תמיד יש שייכות. אז מה השייכות? כל אחד יודע וכל אחד מבין. אנחנו, אין בדעתנו את הכוח, את העוצמה של הדיבור. אתה אומר, דיברתי, אמרתי, נו, מה קרה, אז מה יש? לא מבינים מה זה כוח הדיבור. מרוב שאנחנו רגילים ודשים בדבר, לא מתבוננים. די, מה שאמר אותו גדול, הביאו את זה בשמו של כמדומני רבי ברוך ממש בושות, נכדו של הבעל שם טוב, ממש מלאכי עליון, זכותה מגן עלינו, הכל ישראל אחינו, אמר ביאור מפליא במשנה במסכת אבות. נדמה לי שהזכרנו את זה. הוא אומר, המשנה מסיימת מסכת אבות, לפום צערה אגרה. פשט המשנה, כל אחד יודע, כל מצווה ומצווה שאדם עושה, אשרה ואשרה חלקו. אשרה ואשרה חלקו. נחת רוח לבורא, וזה קניין נצח, וזה מה שיקח איתו. שאין מלווים לו לאדם, לא כסף ולא זהב ולא אבנים טובות, אלא מה מלווה אותו? עשיית נחת רוח לבורא. כל המצוות שהוא עשה, אם זה לימוד תורה, שבכל שעה ושעה מקיים 12,000 מצוות, כמו שלימד אותנו החפץ חיים זצ"ל. שהרי כל מילה ומילה שאדם מוציא בשפתיו מקיים מצווה. אדם אומר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, לקחנו בערך שתי שניות, קיימנו בזה שבע מצוות עשה דאורייתא גמורות. זה לא איזה הנהגה טובה, איזה חסידות, לא, זה מצוות עשה דאורייתא. ולא רק זה, שהיא שקולה כנגד כל המצוות כולם. מכרעת את הכף, כמו שכתוב בירושלמי המפורסם במסכת פאה. כך כותב הרמב״ם, שאין לך מצווה בכל מצוותיה של תורה, שיש כולה כנגד תלמוד תורה. אז הנה, כשאדם יושב ולומד, שעה אחת ביום, דוגמה, כבר זכה לעצמו ב-12,000 מצוות, דאורייתא. החפץ חיים אומר, ברא לעצמו
איזה גדוד אדיר נפלא של מלאכים בשמיים שהם הסנגורים שלו, שהם עומדים לימינו, ולא רק זה, הוא גם לבית ישראל מועיל בזה. כל אחד ואחד בתורתו, במצוותיו, במעשים הטובים שלו, הוא יכול להכריע את כף הזכויות של בית ישראל, וזה עצמו קירוב הגאולה, וזה עצמו מבטל כל גזרות רעות וקשות מעלמו בית ישראל. שאדם ידע מה כוחו לעצמו ולכל בית ישראל, וזה מה שאמרו במשנה, מרבה תורה מרבה חיים. חיים לא, בוודאי, הוא עסק בתורה, מרבה תורה מרבה חיים, אבל גם לכל בית ישראל. אז תבין מה זה הכוח הזה של דיבור. כל שכן וכל שכן כאשר זה בצער. אם הוא לומד תורה, מקיים מצוות, שיש לפעמים כל מיני סוגים של צערים. פעם זה יכול להיות שהוא לא מרגיש טוב. לא תמיד אדם בריא, שם ייתנו כולם רפואה שלמה, אבל לא תמיד אדם בריא. ואף על פי כן בא בקביעות ולומד ומתאמץ ומשתדל, אז בשמיים יש להם את החשבונות שלהם, כמו שכותב רמב״ם בהלכות תשובה, החשבון של המעלה של המצווה והשכר אף אחד בנבראים לא יכול לדעת. אין מחשבים אלא בחשבונו של אל דעות השתבח שמו. בורא עולם הוא יחידי השתבח שמו שיכול בדיוק לשער ולקצוב את השכר לכל מצווה ומצווה. למה? כי אינו דומה זה שהוא מקיים את המצווה בנחת, במצב שהוא בבריאות כמו שאמרנו, דוגמה, לאחד שהוא מדוכא בייסורים, אם זה חולי חלילה, אם זה דוחק הפרנסה, לפעמים אדם במצב כלכלי קשה, וטרוד, יש לו חובות, וצריך לגייס מפה, וצריך לגלגל משם, זה מטריד את האדם מאוד מאוד, ואף על פי כן, כופה את עצמו, ויושב, מקיים מצוות, לומד תורה, עושה מצוות, אשרה ואשרה חלקו. אז בשמיים יודעים איך לעמוד ולשום ולהעריך את המצווה, לכן אמר התנא, לפום צער האגרא, לפי הצער שלו, שבעשיית המצווה, לפעמים, כמו שאמרנו, הקשיים האלה שיש לו, הם מעלים והם רוממים ומגדילים את איכות המצווה, את מעלתה, את שכרה. זה לא דומה כשאחד במצב כזה למצב שהכל בסדר, הכל שפיר, זה בסדר. פשיטה, אבל לפעמים, כמו שאמרנו, התרדות, זה יכול להיות מכל מיני סיבות. בריאות, מצב כלכלי, שידוחים, לא חסר. ואדם כופה את עצמו ויושב בבית השם ולומד אשרה ואשרה חלקו, אין הפה יכול לתאר. עד כדי כך, בעבוד רבי נתן, במה כתוב שם, שפעם בצער, ממאה שלא בצער. המעלה של הקיום, התורה והמצוות, כשזה בצער, אז זה פי מאה. ומישהו יראה לי במדרש שיר השירים, יותר מזה, מדרש שיר השירים רבה אומר שפעם בצער הוא פי אלף מאשר בזמן רגיל בנוח. אז זה לא רק פי מאה, זה כבר נהיה פי אלף, איך תשער מה המעלה שלו ומה הזכות שלו וכמה זה חשוב וכמה זה נפלא. זה פשט המשנה. לכן אדם צריך לדעת שאפילו יש כל מיני דוחקים, כל מיני עניינים שמעכבים אותו והוא כופה את עצמו, מתאמץ, אז אתה לא יכול לשער. מה זה התורה הזו, המצווה הזו, התורה שלמד באף שהיא עומדת לו, כמו שהביא הרמב״ם מהמדרש, תורה שלמדתי באף, היא שעמדה לי, מה זה באף? עם כל ההפרעות, הוא צריך לקוף את עצמו, להתאמץ, בכוח, בעוז, זה מעלות מעלות. זה פשט המשנה ידוע המפורסם. אבל אמר אותו גאון קדוש, שהוא מפרש את המשנה בעוד ביאור. לפום צער האגרא, בארמית, המילה פום, פום, זה הכוונה פה. פה, ככה זה ידוע, המילה פום זה הכוונה פה. אז הוא אומר, לפום צער האגרא, לפי הפה של האדם, ככה גם כן שכרו, אגרא, וחד ושלום הצער שלו, לפום צער האגרא, עם הפה נקי, טהור, קדוש, עוסק בתורה, עוסק במצוות, עוסק בחסד, כמו שהזכרנו פה את הרבן יונה בשער השלישי, שאומר אין קץ לשכר שאדם יכול לפעול בפיו לנפשו. מעודד את השני, מחזק אותו, שומע אותו, תומך בו, אתה לא יכול לשער, לפעמים ממש מחיי נפשות, מחיי נפשות במאמרו, ממש ככה. אז אשרה ואשרה חלקו, איזה פה, פה נקי, פה טהור, פה קדוש, מקם הגדול. וחז ושלום, עם הפה הזה, פה
דובר שקרים וניבול פה והונאת דברים שמקנטר ומצער את החברים, אם זה בבית, אם זה השכנים, אם זה איפשהו נפגש, יש פה מושחז, כל פעם שהולך דוקר מישהו, דוקר אותו, וזה מכאיב, זה מכאיב, וזה, כמו שדיברנו הרבה, זה קורה לאדם, ממש כואב לו. האוי ואבוי, מי שראה את הסוגיה, הזכרנו אותה במסכת בבא מציעא שם, דפנותית, כמה חמור הונאת דברים. כמה חמור הונאת דברים, גורם מבייש אותו, מבייש אותו, זה נורא, זה נורא. הרי די לנו מה שאמרה הגמרא, מה שנוגע לענייננו. הגמרא במסכת גיטין שכולם מכירים ויודעים בסוגיה של קמצא בר קמצא, הרב ירושלים. איך מסיים את הסוגיה? אמר רבי אלעזר, בוא וראה כמה גדול כוחה של בושה שבישו אותו, גררו אותו והוציאו אותו באמצע לפני כולם בסעודה. בסיפור של קמצא בר קמצא כולם מכירים. היה לו בושה עצומה והוא התחנן, תשאיר אותי, אני אשלם לך את המנה שאני אוכל. בסדר, כן הזמנת, לא הזמנת, מה אכפת לך? אז יש עוד מנה אחת, וכי את כל המנות אוכלים, כמה מנות נזרקים. מה אכפת לך? אני אוכל את המנה הזו. אתה רוצה? אני אשלם לך על זה. לא, תעוף מפה, תסתלק מפה. אמר, אני אשלם לך את כל הסעודה. כמה לך כל הסעודה? הזמנת 100 מנות, 1,000 מנות, הכל על חשבוני. אני אשלם לך עד סוף פרוטה האחרונה. תשאיר אותי, אל תשפוך את דמי. לא, תצא מפה. גרר אותו והוציא אותו, זה בושה, זה בושה. אמר רבי אלעזר, בוא וראה כמה גדול כוחה של בושה שהחריבה את ביתו ושרפה את היכלו והגלתה את עמו. ועדיין אנחנו בצרה הזו, על היום. קרוב ל-1950 שנה, קמצא בר קמצא, בן אדם לחברו, נדבר על זה יותר בהמשך. אז מה אתה רואה? שלפום צער האגרה, לפי הצער שיש, לפי הדיבור שלו, אם זה דיבור טהור, נקי, אז שכרו עצום ורב, שרב ואשר חלקו. אבל אם זה לשון הרע ורכילות ושקרים וכו' וכו', אז לך תדע. נמצא שאדם, הפה של האדם, זה שקוצב לו וחותך, ופוסק לו מה יהיה שכרו או חס ושלום להפך. זה אומר התנא, לפום הפה של האדם הוא שמביא לו את הצערה, הוא שמביא לו את ההיפוך, את האגרה, מביא לו את האגרה. לכן צריך להשגיח. לא בחינם יצאה הפרשה הזו בזמן הזה, כמו שאמרנו, בין המצרים, כדי שאדם ידע שאם הקלקול היה בזה שהדיבורים לא היו הגונים, אז זה מחייב אותנו תיקון גדול ויסודי בדבר הזה. וכבר רבנו החפץ חיים אומר שאדם לא יאמר, טוב, מה אתה רוצה ממני? קמצא בר קמצא היה לפני 1,900 שנה. מה אתה רוצה ממני? אני קמצא, אני בר קמצא? לא אני, הם אשמים. מה אתה רוצה ממני? אני לא חטאתי ולא עוויתי ולא פשעתי. תלך אליהם, תיש לך טענות, תטען עליהם. אומר זה דברים בטלים. הרי אמרו רבותינו בירושלמי במסכת יומא, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, פירוש הדבר שכאילו נחרב בימיו. מה כתוב פה? מה רוצים רבותינו לומר? אם באמת היינו מתקנים את המעשים ומכשירים את עצמנו כהוגן, אז נסתלקה הסיבה של החורבן, אז היה נבנה. ואם אתה רואה שעדיין זה נמשך, ועוד שנה ועוד שנה, עוד פעם בין המצרים יפך את הקדוש ברוך הוא לטובה, אז אתה רואה פירוש הדבר שאנחנו גם כן יש לנו את המשך הפעולות שעשו אז. זה לא רק אבותינו, אבות אבותינו, הם אשמים, מה אתה רוצה מן הם גרמו את זה? אם אנחנו היינו נקיים מהדברים האלה, אז גם אנחנו היינו עכשיו זוכים כבר לגאולה. אלא מה? פוסעים והולכים ומתנהגים באותה מהלך, באותו דרך, מה שהם עשו. אז זה לא טענה עליהם, זה טענה עליי. אם היית כהוגן, אז זה היה אחרת הכל. לכן זה לא טענה, אני לא אשם, אין דברים כאלה. אז לכן הפרשה הזו, כמו שאמרנו, פרשת מטות, יוצאת כאן. מוסיף השלה הקדוש ואומר, ככה כמדומני הביאו, פרשה הבאה מה היא? פרשת מסעי. מה העניינה? איזה מצוות נאמרו בה? בפרשה הבאה, שגם כן בבין המצרים, ענייני הרוצח, אדם שרצח את זה שלו בשגגה, שאין לך דבר חמור כמו הנטילת נשמה של בר ישראל. כך לשון הרמב״ם. הרמב״ם כותב, מי הביא לרגע רמב״ם? ספר נזיקין. הרמב״ם שם, בהלכות רוצח, עומד על שאלה, כדאי קצת לדבר על זה גם, עומד על שאלה מעניינת. יש אחד מהעונשים של עוברי עבירה, זה נקרא מכניסים אותו לכיפה. תודה רבה. מה זה מכניסים אותו לכיפה? חס ושלום, אדם, חס ושלום, הרג את חברו בלא עדים. אין עדים. אז אם אין עדים, לא נוכל להעניש אותו. צריך עדים, צריך התראה.
אז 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 הוא אומר אין עדים, אז הוא יש רב, אין לו כלום. אבל יש מה שנקרא מכניסים אותו לכיפה, מין עונש שמשמו. כך אומר הרמב״ם, ההורג נפשות ואין שם עדים רואים אותו, כן? אז מה עושים? קונסים אותו לכיפה, איזה מין צינוק, מקום צר, חדר קטן, מאכילים אותו לחם צר ומים לחץ, אכילה מצומצמת, לחם צר ומים לחץ, טיפה מן הטיפה, עד שייצר מעין. המעיים מתקצרות ומתכווצות. אם אדם לא אוכל תקופה מושכת, אז המעיים שלו כבר מתכווצות, מיוצרות. אחר כך מאכילים אותו שעורים, עד שתבקע קרסו מכובד החולי. עכשיו, ממצב למצב, שמקודם היה איזו תקופה שאכל לחם צר, מים לחץ, ועכשיו נותנים לו לאכול אחרי זה שעורים שמנפחים אותו, אז על המקום הוא קרסו מתבקעת מהחולי. אומר הרמב״ם, ואין עושים דבר זה לשאר מחויבי מיתות בית דין. דווקא למי עושים את זה? למי, כמו שאמרנו, דוגמה שאם הוא הרג נפש חלילה ולא עדים, ולא עדים, אז ככה עושים לו, הסנהדרין וזה, מענישים אותו. אומר הרמב״ם, טוב, למה את העונש הזה של מכניסים לכיפה מצאנו רק ברוצח? למה לא שמענו אם אדם חילל שבת, אין עדים והתראה, או עשה שאר העוונות שחייבים עליהם מיתה, השם ישמור, גם כן תכניס אותו לכיפה? לא, רק ברוצח. טוב, מה ישנה? מה, חילל שבת זה דבר קטן? מחלל מות יומת, זה דבר פשוט? נהיה כגוי, אומר הרמב״ם, שחט שחידתו נבלה, נוגע ביין, ינו יין נסת, מי שחילל שבת בפרסיה. הרי עוון חמור מאוד, שם בר ישראל מתבטל ממנו. למה לא שמענו שיש עונש כזה? אומר הרמב״ם, ואין עושים דבר זה לשאר מחויבי מיתת בית דין, אלא אם נתחייב מיתה, ממיתים אותו, כך כתב הרמב״ם, ואם אינו חייב מיתה, פותרין אותו. לא חייב, אין עדים, ילך לביתו. למה? ואף על פי שיש עוונות חמורים משפיכות דמים, כמו שאמרנו, מחלל שבת זה בסקילה, ורוצח זה דונו בסייף, אז אתה רואה שהוא חמור הרבה יותר שבת. למה אין את העונש הזה? אומר הרמב״ם, אין בהם השחטת יישובו של עולם. כאן זה בן אדם לחברו שמשחית חלילה את היישוב. הקדוש ברוך הוא רוצה לאותו בראה לשבת יצרה, שיהיה היישוב מיושב, שיהיו אנשים חיים וקיימים. קם אחד בן בליעל והמית את חברו, אוי ואבוי. אין לך השחטת יישובו של עולם כשפיכות דמים, ואפילו עבודה זרה. עבודה זרה, יהרג ועל יעבור, דבר חמור ביותר, עבודה זרה זה כפירה בבורא. וכן עריות, חילול שבת, אינם כשפיכות דמים. במצב הזה, בתנאי הזה, שאלו עוונות הם מעבירות שבין אדם למקום, חילול שבת וכיוצא בזה, אבל שפיכות דמים מעבירות שבינו לבין חברו, וכל מי שיש בידו עוון זה, הרי הוא רשע גמור. זה הגדרה, רשע גמור. ואין כל המצוות שעשה כל ימיו, כל יום שעשה בחיים שלו אלפים ורבבות מיליונים מצוות, אין כל המצוות שעשה כל ימיו שקולים כנגד עוון זה. זה מכריע את הכף, חמור ביותר, ולא יצילו מן הדין. אומר, יש לנו הרבה זכויות, רואה, למדתי ונתתי צדקות והייתי בעל חסד וכו', העוון הזה של הרציחה חמור מן הכל. צא ולמד מאחאב. אחאב מלך ישראל שהיה עובד עבודה זרה, ואומרת הגמרא שמילא את כל הארץ בעבודה זרה, נורא נוראות, נכון, ניסית אותו איזבל הרשעה, בסדר, אבל פי כן עבוד עבודה זרה, ונאמר בו לא, נאמר בו רק לא היה כאחאב, כלומר שהוא עבר את כולם, היה חמור מן הכל בעבורות שלו. וכשנסדרו עוונותיו וזכויותיו לפני אלוקי הרוחות, כשהיה המשפט שלו בשמיים, אם יחיה לא יחיה, אחרי הסיפור של נבות, מה שהוא עשה שהרג בן דודו וכו', והרג אותו ולקח את הקרקע, רצחת וגם ירשת, מה שאמר לו אליהו הנביא, אז נהיה משפט בשמיים, מה יצא איתו עם אחאב? יצא זכאי, יצא חייב? נסדרו עוונותיו וזכויותיו לפני אלוקי רוחות. חי העולמים שתבא שמו, שהוא דיין האמת, עובר עכשיו הכל במשפט, מה הזכויות שלו, מה העוונות שלו. לא נמצא אבון שחייבו כליה, ולא היה שם הדבר ששקול כנגדו, אלא דמי נבות. מה היה המכריע שפסק לו לחובה עד שהוא נהרג שם במלחמה אחר? מה? זה שהוא הרג את נבות. דמי נבות. טוב, חסר לו אבונות?
הנה יעשה עבודה זרה שלא היה עד כמוהו, לא, לא היה, הפסוק אומר, רק לא היה כאחאב. אומר הרמב״ם, אתה רואה, מה הכריע את הכף? דמי נבות. והרי הרשע הזה, אומר הרמב״ם, לא הרג בידו. מה, הוא קם על נבות והרג אותו? לקח סכין ודקר אותו והרג אותו? לא. והתגלגל הסיבה והגרמה שירידו עליו, כלי אלוקים ומלך, ואחר כך סקלו אותו וכו'. אבל הוא לא עשה בידיים. אבל מה? הוא היה השורש, הוא היה הסיבה שפעלה וגרמה את הריגתו של נבות. אומר לך הרמב״ם, צבר אה, שאף על פי שהרשע הזה אחאב לא הרג בידו, אלא סיבב, הוא רק עשה בדרך סיבה, בדרך סיבוב שזה יקרה. קל וחומר למי שרק בידו, השם ישמור ויציל. אתה רואה מה זה חומר הדבר? לכן, רק ברוצח בשוגג יש את העונש הזה של גלות. גם הפרשה הזו, פרשת נשאי, יוצאת גם כן בבין המצרים. אמרו המפרשים, פרשת מטות מרמזת על בית שני, פרשת מסעי מרמזת על בית ראשון. בית ראשון, אומרת הגמרא בעבוד במסכת יומא בדף ט, על מה יצא פסק דין שלהם שחרב המקדש, חרבה ירושלים, ויצאו מארץ ישראל לגלות השחרה 70 שנה, לא היה נפש חיה בארץ ישראל. הגמרא אומרת שאפילו עוף שמיים לא פרח בארץ ישראל. 52 שנה שוממה לגמרי, לא חיה ולא עוף ולא כלום. על מה? עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. זה בית ראשון. בית שני, על מה נחרב? מה עיקר הסיבה שנחרב בית שני? שנאת חינם ולשון הרע, שזה שורש אחד כמו שלמד אותנו החפץ חיים. ויש שם הסוגיה, קראנו את זה ביום שבת פה, שהגמרא במסכת יומא בדף ט עמוד ב שואלת, תגיד, מי יותר חמור? אומרת, איזה מין שאלה זו? צבר אה, תן עיניך בבירה, תתבונן ותראה, תסתכל בבית המקדש. בית ראשון עמד 410 שנים. אחר כך נהרף. והלכו לגלות בבל 70 שנה. מרורות היה שם, על נהרות בבל, שם לא לקיקו דבש. ישבו בחור, מרורות, מרורות היה שם. צרות, רדיפות, אכזריות של נבוכדי צריף שתאר. אבל, אחרי 70 שנה של החורבן, עלו אנשי כנסת הגדולה, עזרא, נחמיה ומרדכי, ובנו בית המקדש השני. אמנם לא היה במדרגה גבוהה בדיוק כמו בית ראשון, היה חסר, חמישה דברים חסרים בו, כמו שאומרת הגמרא ביומא בדף כף א', אבל סוף סוף היה בית מקדש, יכלו להקריב קורבנות, היה עבודת הקורבנות, היה יום הכיפורים, נכנס כהן גדול לפני ולפנים בית קודש הקודשים. היה לא במדרגה העליונה כמו בית ראשון. ואחר כך עמד 420 שנה, בית שני. ונחרב, על מה נחרב? על לשון הרע ושנאת חינם. אז אומרת הגמרא, מה אתה חוקר חקירות? מי יותר חמור? מי פחות חמור? בית ראשון חרב, אחרי 70 שנה נבנה. בית שני נחרב, ועד עכשיו, 1948 שנה, לא נבנה. אז אתה שואל אותי מי יותר חמור? ללמדך שיש כולה שנאת חינם, כמו עוון עבודה זרה, ושפיכות דמים, בגילוי עריות, לשון הרע, זה ביחד משנאת חינם כמו שאמרנו. לכן שתי הפרשיות האלה, פרשה ראשונה בדיבור, פרשה השנייה, כמו שאמרנו, רציחה, שזה חמור מאוד, כמו שראינו ברמב״ם, והקדימו את פרשת מטות, ענייני הדיבור, לפני פרשת מסעי, ענייני הרציחה. למה? כי זה יותר חמור. הנה אתה רואה, שם היה אבונות חמורים, אחרי 70 שנה לבנה המקדש. נו, עיניכם בבירה, ופה אנחנו אדם בגלות השחורה. לכן צריך זהירות יתרה מאוד מאוד. אומר החפץ חיים, עיקר סיבת החורבן, ועיקר סיבת הגלות, זה עניינים האלה של שמירת הפה. על זה אני רוצה קצת גם כן לדבר, להרחיב את הנושא. כאן בהקדמת הספר, של ספר חפץ חיים הלכות לשון הרע, אומר, בסוף ימי בית שני, בית שני שדיברנו עליו עכשיו, גברה שנאת חינם ולשון הרע בינינו. זה המכה, זו המכה. גברה שנאת חינם ולשון הרע בינינו, בעוונותינו הרבים, ובעבור זה חרב הבית וגלינו מארצנו, כמו שאמרו במסכת יומא וכן בירושלמי שם, שאל זה. מוסיף החפץ חיים, נכון שהגמרא אמרה שנאת חינם, והכוונה גם על לשון הרע שיוצאת מצד השנאה. למה אדם מדבר על חברו? שונא אותו, הוא מסתדר איתו, אז הוא אוהב להשפיל אותו, לגנות אותו, ככה עשה וככה הוא וככה וככה. אז
השנאה שבוערת, היא מביאה אותו להשפיל אותו ולבזות אותו. ואומר החפץ חיים, בעילה ואחי, לא היו נענשים כך, לא היו נענשים כך. יש ראיות לדבר הזה, גם בגמרא, גם רש"י אומר את זה במסכת גיטין ועוד. ומאז ועד עתה, מזמן החורבן עד היום הזה, שנים על שנים, מאות ואלפים שנים, 1950 שנה כמעט, בכל יום אנחנו מצפים ומתפללים לפני הקדוש ברוך הוא שיקרב אותנו, יאללה, גאולה רוצים, די, מספיק, מביא גואל למען שמו באהבה, ומחכים לזה, מתפללים שלוש פעמים ביום, בוכים, מתחננים, ואין מתקבלת תפילתנו לפניו. אז מה? זה לא אדם אחד, זה אלפים רבבות בית ישראל, בכל תפוצות ישראל. אנשים גדולי עולם, כולם עומדים, בוכים, מתחננים, אנחנו אלפים רבבות, תעשה חשבון, כל הדורות כולם, כמה היו, אז מה? לא שומעים אותנו, מה קרה, על מה ולמה? וכמו שאמרו, מיום שחרב בית המקדש, חומה של ברזל מפסקת בין ישראל ובין שבשמיים. ובאמת, לא עליו התברך תלונתנו, חס ושלום, חס ושלום. כי הם על עצמנו, כי מצידו של בורא עולם לא ייבשר, זה לא, אין שום מניעה, אין שום מניעה. כמה פעמים הזכרנו פה מאמר רבותינו, שאם הקדוש ברוך הוא חפץ לגואלנו, הוא לא מסתכל עלינו, אתה מבין? לא מסתכל במעשינו, די לי באמרם ובית דינו. ואמר הנביא, ישעיה, הן לא קצרה יד השם מהושיע, ולא כבדה אוזנו משמוע. מה אתה חושב, שלא שומעים את התפילה? בטח נשמעת. וכי בורא עולם קצרה ידו חלילה מלגאול אותנו בן רגע? ודאי שיכול. נו, אז למה לא? למה? כי אם עוונותיכם גרמו החיסרון בחיקנו, אם היינו באמת מתנהגים כמו שצריך, באמת חוזרים בתשובה מכל הלב על העוונות האלה החמורים, על הרגע. ומביא את הגמרא, אמר בגמרא בסרט סנהדרין, שרבי יהושע בן לוי נפגש עם מלך המשיח, מי לא מכיר את המאמר הזה? דיברנו על זה בשבת, ושאל אותו, רבנו, מתי אתה מגיע? מתי אתה בא? מה ענה לו? היום! איזה בשורה טובה, מלך המשיח אומר לו, היום אני בא, היום, היום, היום הזה. חיכה וחיכה, עוד שעה ועוד שעה ועוד שעה, חלף עבר היום. אז מה, סתם? הם משקר חלילה? מלך המשיח משקר? חלילה, חלילה. אז מה זה? שאלו שמה, אמרו לו, היום אם בקולו תשמעו יבוא המשיח. ואף שלא נשלם זמן הגלות שנגזר על ישראל, עם כל זה, לכאורה אם נגזר גלות, אז מה אתה רוצה, איך יבוא? אומר לך חפץ חיים, כמו שאמרנו, יש כללים בשמיים וכדוש ברוך הוא לא משובע לשום כלל, וכשהוא רוצה גואל אותנו. אף שלא נשלם אז עדיין זמן הגלות שנגזר על ישראל, שיהיו אלף שנה בגלות כמניין יומו של הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הנביא, כל היום דבה, יומו של הקדוש ברוך הוא, אלף שנה. אז כל היום אלף שנה. והנה אנחנו כבר קרוב לאלפיים שנה, כבר יומיים, מי, מה, מה קורה פה? עם כל זה, אם היה אז כוח התשובה, היה מבטל את הגזרה. היום, אם בקולו תשמעו, וכל שכן בזמננו, חפץ חיים כותב על זמנו, שעבר 800 שנה משקלה היום, 1800 שנה היה בזמנו, אנחנו מה נאמר, 1950 זה כבר עוד 150 שנה, ואין הסיבה כי אם מצידנו, לא חלילה שבורא עולם לא רוצה, הוא על הרגע יכול, אבל הוא אמר, לא קצרה ידי בלושיע, אני יכול על הרגע לעזור לכם. לא כבדה אוזנו משמע, שומע את כל הבקשות, שומע את כל התפילות. אז נו, למה? תעשו תשובה, אבל עוונותיכם גרמו. ואין הסיבה כי אם מצידנו, שאנחנו בעוונות הרבים, אין מניחים שישרה שכינתו בתוך אמונה. מה יש להוסיף על זה? לכן הפרשה הזו, פרשת הדיבור, שאצלנו נראה הדיבור של דברים של מה בכך. כן דיברתי, לא אמרתי, מה יש בזה? מה עשיתי? וישבתי, פטפטתי. סיפרתי פה כמה פעמים, כמה וכמה פעמים, על רבנו הגדול בעל חזון איש זצ"ל, שפעם באו ביקשו ממנו שיגיד איזה דרשה באיזה מקום. אמר להם, אני לא רגיל בזה. אמרו לו, כבוד הרב, מה מבקשים ממך סך הכל? תגיד כמה מילים, 4-5 מילים תגיד, מה מבקשים ממך? אמר להם, וכי 4-5 מילים בעיניכם זה דבר קטן? אדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי 4 מילים? אשת איש! טוב, מה אמרתי? 4 מילים סך הכל. אצלנו זה נראה, אמרתי, דיברתי, אז מה קרה? 4 מילים. 2 מילים אדם אומר, זה הקדש. אמר, איך אומר הרמב״ם? אפילו אמר על החול, אפילו אמר על שולחן, אמר זה הקדש.
נהיה קדוש. אם ישתמש בו במזיד, מה דינו? מועל, מועל בקודשים, חייב מיטה בית השמיים. בשוגג צריך להביא קורבן. שוגג, טוב, לא ידעתי. שוגג מביא קורבן השם מעילות משם כל בוקר. טוב, מה עשיתי? אמרתי שתי מילים, זה הקדש, זה קודש, כבר הל, כן. היה נזיר הולך, אומרת הגמרא בקידושין דף ה' בכמה מקומות. היה נזיר הולך ברחוב, נזיר שקיבל עליו נזירות. עבר שם אחד וראה את הנזיר ואמר מילה אחת, אהה! על המקום מה נהיה? נהיה גם הוא נזיר. אסור לו להתאמות למתים, אסור לו לשתות יין. טוב, מה קרה? לא אמרתי כלום, אמרתי אהה, אז מה יש? אהה. מה קרה? שלוש אותיות, אהה. אתה צריך לדעת מה כוח הדיבור פועל. אנחנו לא רואים ולא מבינים, אבל כוח הדיבור עצום ורב, נורא נוראות. אדם אמר שתי מילים, יכול להיות חייב מיטה. שתי מילים, כן. זקף לבנה ואמר, זה אלי, זה האלוהים שלי. היה עדים והתראה, סוכלים אותו, עבד עבד עזרתו. מה עשיתי? מה דיברתי? אמרתי שתי מילים, זה אלי, סך הכל. כי אנחנו מבינים את העוצמה של הדיבור. אמרתי, דיברתי, אני רגיל בזה, אז מה? זה הבעיה, אז מה? זה הבעיה. ואחרון אומר החפץ חיים, שצריכים אנחנו שמירה יתרה וזהירות עצומה בדבר הזה. לא בחינם יצאה הפרשה הזו כמו שהזכרנו בזמן הזה. כאשר נחפשה דרכנו ונחקורה. אם אדם יושב ואומר על עצמו, מה רוצים ממני? אני בסדר, אני צדיק, מי דומה לי, מי ישווה לי? אתה משווה אותי לחבר שלי? הוא בא להתפלל בבית הכנסת מכיפור לכיפור. לכן מוצאי כיפור מכריזים לו, מתי יהיה השנה הבאה, מתי יהיה תפילת כל נדרי וכו' וכו'. אני בא משבת לשבת, אשר ואשר חלקי. צדיק יסוד עולם, נחמד, נחמד. אבל אם הוא לא חוקר ולא דורש, מסתכל על עצמו שהכל כדת וכדין, אז הוא, מה רוצים ממני? מה רוצים? אני הכל בסדר. אבל כשהתחיל לחקור, נחפשה דרכנו ונחקורה, מהם העוונות העיקריים הגורמים לעריכת גלותנו? הרי לא חשיד קודשא בריחו דאבידינא בלא דינא. לא חשיד. קדוש ברוך הוא השתבח שמו, הוא מנהג עולמו בחסד, ובריאותיו ברחמים, וכל קו ההנהגה שלו זה חסד. צדיק השם בכל דרכה וחסיד בכל מעשה. פשיטה, כל אחד יודע את זה. ואם אנחנו רואים עוד שנה ועוד שנה ועוד גזרות, ופה פוגרומים ופה הריגות ופה מלחמות, מה זה ועל מה זה? אז אומר הרב, אנחנו צריכים לחפשה דרכנו ונחקור, אם נעצום את העיניים לא יעזור, כמו שדיברנו פה בשם החפץ חיים, עצימת העיניים זה לא פתרון. חטא הלשון על כולו. אדם יכול למצוא כמה דברים, זה השם, זה השם, אמת. אבל מה החמור מכולם? חטא הלשון על כולו. והוא היה עיקר סיבת גלותנו. אין מה לעשות, כל עוד שאנחנו לא עושים תיקון אמיתי בדבר הזה, אז על מה יש לדבר? על מה יש לדבר? אם כן, כל זמן שלא נראה לתקן חטא זה, איך תוכל להיות גאולה? הקדוש ברוך הוא לא מסתיר, הקדוש ברוך הוא מגלה לנו, כולם יודעים את זה. משה רבנו עליו השלום, שהיה במצרים, וראה את גודל השעבוד והקושי והאכזריות של עבודת פרך, והיה תמה, תמה, ריבון העולמים, מה קורה פה? למה, למה, מדוע? 70 אומות יש, ואף אחד ביניהם לא בשעבוד הזה. לא באכזריות השפוכה שהיה על בית ישראל שאי אפשר לתאר בכלל. על מה ולמה? מה אמר בסוף? אכן, נודע הדבר. בשעה שהוא עמד וסיכן את חייו, משה רבנו עליו השלום, והציל את היהודי מהמצרי שרצה להורגו, עמד והציל אותו, הרג את המצרי, תמנה והתמנה ובחול. אז כולם היו צריכים לשמח, הנה, הציל את היהודי, הציל את אחיו. מה עשו? הלכו ילשינו עליו. דתן ואבירם, משה ראה שמביא שם. אכן, נודע הדבר. מה נודע הדבר? לא רק שהלכו ילשינו עליי, מסרו אותי למלכות. נודע הדבר. אלא נודע מה שהייתי תמה. כל הזמן היה מפריע לי, ריבון העולמי, מה קורה? מדוע ולמה עם ישראל בשעבוד האכזרי הזה? מה זה השפיכות דמים שיש לנו פה כל יום שעתים 300 תינוקות? על מה ולמה? תבין מה זה, איזה אכזריות. אכן נודע הדבר. מלשינים, מוסרים למלכות, הלכו יעלילו עליו, הוא הרג את המצרי, הוא. נורא כעס המלך. פרעה כעס, מה זה? הורגים את החיילים שלי, את הצבא שלי? אפילו שהוא היה בן ביתו, ואפילו שהיה יורש, יורש העצר, אין רחמנות, תטיזו את ראשו. היה לו נס, ניסה על ברח למדיין. אבל תבין, אכן נודע הדבר.
לא חשיד קודש בריחו דאבידינה בלודינה, מי שרוצה באמת להיות עוזר לבית ישראל, כבר לסיים את הגלות השחורה הזו, אז שישתדל בדבר הזה, כל זמן שלא נראה לתקן את החטא הזה, איך תוכל להיות גאולה. אם החטא הזה אומר החפץ חיים, על ידי זה גלינו מארצנו, זה גרם, כמו שאומרת הגמרא, החורבן, אשר גדול שנאת חינם, לשון הרע, כנגד שלוש עבירות של בית ראשון, אז אם זה עשה כזו צרה צרורה, שהחריב מקדש קיים ועומד, שהגלה את ישראל מארצו, התפזרנו בכל תפוצות העולם, אז אומר, אם ככה כוחו של האבון הזה אמר, כל שכן וכל שכן, על, כמה, על אחת כמה וכמה שאינו יניח אותנו לבוא לארצנו לגאולה שלמה. אם זה יכל לעשות כזה חורבן, אז כל שכן, על דו, מקדש קיים, מקדש בנוי, עומד לתפארת 420 שנה, אם כל זה חרב, אז ודאי בכל שכן שיכול לעשות עיכוב ומניעה שלא ייבנה. זה כל שכן, אם דבר קיים הרס, דבר שעדיין לא נבנה, רק צריך להיבנות, ודאי שיכול לעכב. אומר הרב, ותתבונן ותראה, הגלות הזו כבר נגזרה מחטא המרגלים. איפה זה כתוב? בספר תהילים. וישא ידו להם, להפיל אותם בגויים, ולזר אותם בארצות. מה זה? הייתה פה שבועה, וכן פירש רשי והרמב"ן, שחטא המרגלים גרם כבר, מאז כבר היה עומד העניין הזה של גלות לזר אותם בארצות. ומה היה החטא של המרגלים? היה לשון הרע, מוציא דיבת הארץ, דיברו, על מה דיברו? על דומם! ריבון העולמים לא דיברו על בן אדם. בוא וראה כמה גדול העונש הזה. דיברו על הדומם, איזה ארץ זו, מה? אוכלת יושביה וכו'. הוציאו דיבת הארץ, כבר נגזר עליהם. 10 ניסיונות ניסו בני ישראל לפרישו. ולא נחתם גזר דינם אלא על מה? הייתם מרגלים. ומה היה שורשו? דיבה, לשון הרע. וכך אמרו בגמרא בערכים, אם כן מוכרחים אנחנו לתקן החטא הזה קודם לגאולה. רבותיי, נרצה או לא נרצה, זהו. אז אם לדאבוננו הרב, אנחנו עוד הפעם מתגלגלים ובאים לימים האלה של ימי בין המצרים, שממעטים בשמחה, אז מוכרחים את הדבר הזה לתקן. מוכרחים את הדבר הזה לתקן. כבר סיפרתי כאן, אמרנו את זה כמה וכמה פעמים, מה שראיתי, חלום מבהיל של אחד מגדולי גדולי הדורות, רבי צדוק הכהן מלובלין זצ"ל. הוא נפטר בט' באייר בשנת תר"ס, לפני יותר מ-100 שנה. אומר שיראו לו בחלום הלילה, דבר נורא. אומר צבר אה, שבשלוש הפרשיות הללו של בין המצרים, מה שעכשיו אנחנו השבת הזו פרשה ראשונה, פרשת מטות, יראו לי בחלום הלילה, כך הוא אומר, מה ההפטרות שמפטירים בית ישראל בשבועות האלה, שלוש שבועות. הפטרה ראשונה, דברי ירמיהו. פרשה שלנו, שבוע, דברי ירמיהו. אחר כך, שמעו בית יעקב. בית יעקב שמעו, פרשה שנייה במסעי. אחר כך, שבת הסמוכה לתשעה באב, היא שבת חזון. מה מפטירים? חזון ישעיה. חזון ישעיה, שם הוא בא עם תוכחה ישראל, דברים מראים, שבת חזון. אז אומר לך צבר אה, פרשה הראשונה הפטרה, דברי ירמיהו, דיבור. פרשה שנייה מה היא? ההפטרה אמרנו, שמעו, שמיעה. פרשה שלישית חזון, מה זה חזון? ראייה. הרי שלושה שורשים של דיבור, שמיעה וראייה, שהם סיבת החורבן, פרשיות הללו שקוראים אותם בין המצרים. כי קלקלו בחינת הדיבור והשמיעה והראייה. ומה התיקון? מה הגאולה? זה הגלות. מה הגאולה? גאולה, חודש הגאולה, פסח. פסח זה הגאולה, זמן הגאולה, זמן החירות. והכלל שכמו כולם יודעים, בו ביום שיוצא חג הפסח, בו ביום יוצא שבת, ידוע מפורסם, זה לא סוד. צבר אה. באותו יום בשבוע שיוצא חג הפסח, באותו יום בשבוע יוצא שבת. השנה הפסח היה באיזה יום? יום שבת. גם שבת מתי יוצא? בשבת. זה דחוי, יהיה רצון שיהיה דחוי לגמרי. הכל תלוי בנו. אומר הרב, הנה, דיברנו על שלושה שורשים של גלות. כל זה חלום. אומר גם כן, שלושה, יש לנו שורשים לגאולה. חג הפסח.
מה קוראים ב- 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 בשבתות של פסח, בשבי של פסח? מה? אז ישיר משה. אז ישיר משה. מה זה? דיבור. דיבור. מה גם כן מפטירים שמה בחול המועד של פסח? דברי דוד. דיבור. מה ההפטרה של שבת חול המועד? מה? חזון עצמות היבשות. מה כתוב בחזון עצמות היבשות? שמעו, העצמות היבשות שמעו דבר השם. אז יש לך פה את אותו דבר גם כן. כמו פה שיש לנו את הקלקול הזה של אותן בחינות, גם פה יש את התיקון של הבחינות הללו, של הדיבור ושל השמיעה ושל הראייה. צריכים לזכור, אלה הדברים שמביאים את האדם למה שהוא נקרא אדם. הגמרא אומרת שאם חז ושלום חרשו נותן לו דמי כולו, פירוש שאם אדם הפסיד את כוח השמיעה שלו, נותן לו דמי כולו, לא רק נזק לבד או צער, נזק, צער, ריפוי, שבט, בושת, משלם את הכל, דמי כולו. למה? אם אדם בלי שמיעה הוא לא בתורת חי, כי השמיעה, שמעו ותחי נפשכם, על ידי שמיעה אדם חי. איבד לו את השמיעה, גמרנו. איבד את הדיבור, ויהי אדם לנפש חיה, אומר התרגום, רוח ממללה. איבד את כוח הדיבור, חז ושלום, משתק לגלגולי, נהיה אילם, לא יכול לדבר, אין לו תורת חיים. חז ושלום, איבד את כוח הראייה לגמרי, לא רואה בכלל, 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 אין לו תורת חיים. זאת אומרת, חשוב כמה. נמצא שהדברים הללו, השורשים הללו של דיבור, שמיעה וראייה, הם שנותנים את המציאות של האדם שהוא בגדר חי. לכן צריך זהירות יתרה בימים האלה במיוחד לתקן את הדברים האלה, את הדיבור כמו שכל הזמן אנחנו מדברים על זה, עוד נמשיך על זה בהמשך, ואת השמיעה. כבר אמרו בספרים שיש אחד שהוא לא מכת המדברים, אבל הוא תמיד שומע. איפה יש שני מדברים, הוא שלישי, זימון בשלושה, הוא תמיד שם נמצא. אפילו תראה אותו, לא מדבר, הוא שומע, מחייך, כן, כן, נענע בראשו. מה אתה חושב? הוא שווה למדבר, מה ההבדל? אם לא היה אחד שישמע אותו, היה משהו מדבר? אין דבר כזה. מעולם לא מצינו שאדם מדבר עם עצמו לשון הרע. הוא אומר, רובן הוא ככה ושמעון הוא ככה. אם אין מישהו שישמע, לא מדבר, לא מדבר. לכן אמר בשום בר יוחאי בירושלמי, איזה נס עשה איתנו הקדוש ברוך הוא שנתן לאדם פה אחד. בהתחלה אומר היה עדיף שיש שתי פיות, פה אחד לדבר דברים של חול, פה שני שידבר דברים של תורה, של קדושה. ולא, לא, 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 עם פה אחד אנחנו מסתדרים, שתי פיות, אי ואבוי מה היה קורה. אדם היה מדבר לשון הרע עם עצמו, אתה מבין? מדבר פה אחד, עונה לו פה שני, שם ישמור, אי ואבוי מה שהיה קורה. די לנו פה אחד וגם איתו לא מסתדרים על הצד יותר טוב. אבל אלה המציאויות שצריכים. אחד לא מדבר, טוב מאוד, אבל תשגיע שגם לא תהיה שומע, וגם על הראייה, בפרט עכשיו בימי הקיץ, מאוד מאוד להשגיע ולהיזהר. אלה השלושה שורשים של, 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 שצריכים זהירות, זה מה שנותן את המציאות של האדם, זה החלום הנורא של רב צדוק, תמיד אני מזכיר את זה. לדעת בימים האלה, עוד אני רוצה להקריא, חפץ חיים בהקדמה מעריך הרבה, אבל יש לו גם כן פרק ב, ב, בספרו, בשמירת הלשון. אומר, מדברים על גאולה, מדברים על בית מקדש, אנחנו לא יודעים מה חיסרנו, אנחנו, אפשר ללמד עלינו זכות, שאנחנו כל כך רחוקים מהמציאות של בית המקדש, של 1950 שנה כמעט, אנחנו לא מבינים מה נעדר איתנו, מה נחסרנו. אמרנו, טוב, נחרב המקדש, נחרב המקדש, אז אין קורבנות, אז אין קורבנות, טוב, אז מה? אבל אי אפשר לתאר, אי אפשר לצייר, מה זה כוח המקדש ומה זה מעלת הקורבנות. אין לנו מילים. די לנו לראות שכל זמן שהיה המקדש קיים היה כוח הנבואה שולט, כמו שמעריך אברבנאל בזה. רק תראה את זה, איזה ברכה היה, איזה ברכה, איזה שפע היה. מי שורא את הגמרא בסוף מסכת כתובות שמתארת איך היה הברכה, אני מדבר ברכה גשמית, כי בית המקדש ממנו תוצאות חיים, מזבח, מזין, מוזן, כמו שאומרת הגמרא בכתובות שם. אז אי אפשר לשער בכלל, אם היה שמה, היה כך אומרת הגמרא, שהיה יכול להיות חיטה בגודל של כליה, אתה מבין מה זה? כליה של, של שור, חיטה אחת, אדם יש לו, רק תגיד, יש לו רק, חיטה אחת גודלת לו, כבר יש לו מאפייה שלמה, אתה מבין? מחיטה אחת. יש לנו ציור, יש לנו שמספר שמה, שאומר איך היה נראה אשכולות של, של היין, של הגפן, איך ראיתי שועל מקנן בלפת, אתה מבין מה שאני מדבר? שועל עשה את המלונה שלו,
בתוך לפת, בן העלמים, לא מבין אני. מה זה? ככה הוא מספר את הגמרא, יש לנו תיאורים מבהילים, איך היה ברכה, איך היה שפע. כל זה, אני מדבר על גשמי, כל שכן וכל שכן בברכות רוחניות שהיה, כמו 70 סצ'רים וכו' וכו', נורא נורא עור. אז אנחנו נמצאים עכשיו כזה מרחק, קרוב ל-2000 שנה, מה אתה רוצה מהם שלי? יודע מה זה מקדש, מה ראינו, מה שמענו, מה היה הדברים האלה, מה זה סוד שיר הלוויה, של הלוויים שהיו שרים. אומר הגאון דה וילנה, מי שהיה מבין סוד של הלוויים, היה יכול לדעת לעשות חיית המתים. זה לא דברים של מה בקר. אנחנו מנותקים מזה, לא מבינים, תופסים את גודל החורבן. אז צריך באמת, זה הזמן, הימים האלה, לשבת, כמו שהביאו בשם רבנו ארי, שכל אחד ואחד באמצע היום יישב ויעשה חשבון נפש, ויתמרמר על הגלות השחורה, על חורבן הבית, על כל ההפסידים הרוחניים הללו. וזה מועיל לו, עוזר לאדם, זה מקרב את הגאולה, ואדם להגיד מה אני. מי לא זוכר? אני עוד זוכר בצעירותי, בילדותי, פה בבית הכנסת, היה רבי יעקב מוספי זצ"ל, היה בא ואוסף, וכולם היו באים, כל בעלי המלאכות היו סוגרים את החנות באמצע היום, והיו באים שם יושבים, מקוננים, בחיות נוראות. שאלו את הזקנים, יספרו לכם. אז מה, ככה היה בכל מקומות, בארץ, בחוץ לארץ, בשעת צהריים, כל אחד היה יודע, בימי בין המצרים, מפסיקים מכולם את העבודה, הולכים ביחד לשבת, אומרים תיקון חצות, בוכים מעלילים על החורבן. ולנו לא אכפת, מה אכפת לי אני? יש לי חורבן, יש לי חורבן, לחורבן, אני יש לי את הדירה שלי, נגמר. זה לא הולך ככה. שולחנך מלא, שולחן רבך חסר, ייתכן. סיפרתי פה סיפור. הם מספרים על אחד מגדולי ישראל שבא אצלו פעם מישהו והתחיל לבכות. בחיות. טוב, מה קרה? נשברה לו צלחת, אתה מבין? נשברה לו צלחת. צלחת חד פעמית, סליחה, לא צריכתי להגיד, כן. אז זה התחיל לבכות, אתה מבין? מבלבל את הראש שלו. זה סיפור אחר, אני מקצר. אמר לו הרב, תשמע, יש לי חדשות להגיד לך, או חדשות, אני משמע חדשות, כן, אני משעה 4 בבוקר שומע חדשות, תגיד לי, מה חדשות? הוא אומר לו, אתה יודע, היום לא הקריבו קורבן תמיד, לא הקריבו תמיד שחר, לא הקריבו תמיד של בן הארבעים, לא היה כתורת, לא היה מנחת נסכים, לא היה קורבנות, שכחת מזה, רק על הצלחת שלך אתה בוכה? אדם של הבל הבלים, של דבר אפסי, אותו יושב בוכה מקונן, וכאן שאנחנו נעדרנו מכל טובה, צדק ילין בה, כמו שאומר הפסוק. מה זה צדק ילין בה? אומר רש"י שם בספר ישעיה, בפרשת חזון ישעיה, פרק ראשון, מה אומר? צדיק ילין בה. צדק, מלשון צדיק ילין בה. מעולם לא לן אדם בירושלים עם עוון בידו. אתה מבין את המציאות? מה שלנו יש ביום הכיפורים, פעם בשנה, כך היה יום יום. מעולם לא לן אדם בירושלים עם עוון בידו. אומר בספר יערות דבש, ירושלים לאו דווקא, אלא הוא הדין בכל מקום בארץ ישראל. כיוון שהיו מקריבים קורבן התמיד. תמיד השחר, תמיד הבן הארבעים, מה שקוראים פרשה שעברה. קורבני, לחמי, הקורבן היחידי שהבורא קורא לו לחמי, לחם. ואמרו המפרשים, למה נקרא לחם? אדם אוכל סעודה, אוכל בשר, אוכל דגים, אוכל עוף. אבל זה לא כל יום, כל יום אוכל בשר ודגים, לא. להם אדם אוכל בכל סעודה. הקורבן הזה כביכול הוא לחמי, זה קורבן התמיד, אחד בשחר, אחד בן ארבעים. והיה קורבן דה שחר מכפר על עוונות בלילה, אם חס ושלום נכשל בעוונות בלילה, קורבן דה בן ארבעים מכפר על כל העוונות של ישראל שעשו במשך היום. אז תבין, צדק ילין בה, ואתה מרצחים, מרצחים אשרינו ברמב״ם, איזה עוון נורא זה. אז אדם יבין מה נעדרנו, מה הפסדנו. וכי בחינם היו כל כך אנשים שזכו לרוח הקודש וזכו לנבואה, כפליים מיוצאי מצרים, נביאים ונביאות עמדו להם לישראל. כך אומר המדרש, הגמרא במגילה, מדרש בשיר בשיר, במדרש אסתר. כפליים מיוצאי מצרים, נביאים ונביאות. אתה מבין מה זה? לא רק נביאים, גם נביאות עמדו להם לישראל. כשיש מקדש! אז אדם יבין מה נעדרנו, אנחנו עם זה נעדרנו, מקדש אין מקדש, יש כותל מערבי, חזק וברוך. אמרו בעלי המוסר, מה זה, למה הדבר דומה? לאדם שכל ימיו אסף את הכסף הזהב שלו בבית, לא רצה לשים, לא בבנקים, לא במקום אחר. כל קנה שק גדול והיה ממלא אותו כל יום, אתה מרוויח את הכסף שלו, שם שם, ככה. יום אחד נודע לגנבים בעיר שיש לפלוני שק מלא כסף וזהב, איזה לילה אחד, בשעה שנפלה תרדמה על כולם, נכנסו וגנבו לו. אבל רחמו עליו, השאירו לו את השק, רוקנו אותו והשאירו לו את השק. קם בבוקר, הוא אומר, גנבו את הכל, ברוך השם, נשאר לי השק, אתה מבין? מה אתה מדבר? נשאר לך השק, איפה כל הכסף הזהב שלך? כל מה שאספת כל ימיך, לקחו לך, נשאר לך השק, מה זה שווה? כביכול, חלילה, חלילה, אני לא משווה, אבל רק נשאר לנו כותל מערבי, איפה שלושה כתלים?
איפה מזבח הקטורת? איפה מזבח הזהב? לא, יש לנו כותל מערבי. מצוין שיש לנו. מעולם לא זז השכינה. אבל אדם מסתפק בזה? רק בדבר הזה? נתלה נשמה, קראנו פה באור החיים בפרשה, שכביכול בשעה שחרב המקדש, הפרחה נשמה, השכינה עזבה אותנו, זה כמו, כמו גוף שפרחה ממנו נשמה. אז יש גוף, אבל אין לו נשמה, מה זה שווה? אומר, נשאר, אבל צריכים לחנות את הנשמה, הכל תלוי בנו. אומר החפץ חיים, פרק ו', פרק שביעי, מחלק שלי של שמירת הלשון. בו יבואר שהזהיר מהחטאים הללו, של חטאי הלשון, אם זה שקר, אם זה רכילות, אם זה הונאת דברים, כל הדברים הללו. הוא מסייע, יש לו יד ושם וחלק בבניין הבית, בית המקדש דלעתיד. אמרו, דור של בית שני היה בו תורה ומצוות. מה אומרת את זה? יודעים אנו בהם שהיה להם תורה, היה להם מצוות, היה להם חסדים, היה הכל בסדר. אם ככה, אז למה נחרב, ריבון העולמים? אלא חורבנו היה בעבון שנאת חינם לשון הרע. וכתבו רבותינו הראשונים, מה שדיברנו מקודם, אם היה כוח בעבון הזה להחריב בית בנוי, על אחת כמה וכמה, שימנע מלבנות אותו מחדש. לכן אמרו, כל דור שלא נמנע בית מקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו, פירוש הדבר שעדיין זה ממשיך. על כורך, אומר החפץ חיים, צריכים אנחנו להתחזק לתקן החטא בזה. ואם לא, עד מתי נהיה בגולה? עד מתי גלות שחורה? די, כאן, מספיק. אומר, על מי נדבר? על מי באה התביעה? על אחד האמונים מהשוק, שאין לו יד ושם, לא בתורה ולא במצוות, אתה יכול לבוא לדבר איתו, תמנע מלשון הרע, מה הוא מבין? לא יודע כלום. אינו יודע מהו לשון הרע, מה רכילות, אתה יכול לדבר איתו בכלל. אלא זה תלוי בנו. אנחנו שמתקרים בני תורה, אנחנו שמתקרים כמשמתו, שומרי תורה ומצוות, עלינו יש את הבקשה, את התביעה הזו, ללמוד את זה. אמרו, בשעה, בירושלמי, מסכת סנהדרין, בשעה ששלמה לקח בת פרעה, עבר על איסור. אומרת הגמרא, איזה איסור? אברהם אומר, אל תחשוב לעלות דעתך דבר כזה, אבל איך שנראה, לא ירבה לו נשים. לא ירבה לו נשים. עלתה אות יוד, זה מאמר עמוק, אני לא בא לפרש אותו, אבל החפץ חיים לומד אותו למוסר לנו. בא האות יוד של הפסוק הזה, לא ירבה, לא ירבה, כי הוא ריבה. לפני השם מתברך, ואמרה, די תקה, די, די תקה זה שטר, שטר מתנה שאדם נותן לחברו, כותב נפשן מתנה, הבית שלי מתנה בעבור פלוני. די תקה, שבטלה מקצתה, בטלה כולה. זה כלל גדול. אם חלק מהדבר הזה, מהשטר הזה יתבטל, אז בטל כל השטר, לא שווה כלום. אם שלמה גרם שעכשיו לא ירבה, נתבטל, מי יקיימני? הרי המצווה הזו היא רק שייכת למלך, אדם רגיל יכול לקחת כמה שירצה, אבל מלך עליו כתוב להרבה לנשים. אמר הקדוש ברוך הוא, שלמה ואלף כיוצא בו בטלים ולא תתבטל עוד אחת מן התורה. צריך הרבה להעמיק במאמר הזה, אבל כך כתוב בירושלמי. מזה נראה בעליל, אומר, רואים את זה במפורש, דבר גלוי מפורסם לכולם, שהקדוש ברוך הוא מקפיד, מקפיד הרבה, כשדבר אחד מן התורה נעשה הפקר לכל, כאילו חס ושלום נתבטל. יש המצווה הזו אינה נוהגת בזמננו, בטל, נגמר. אז אומר, רואים שיש תרעומת, יש קפדה גדולה בשמיים. אני נתתי לך תרג מצוות, לטובתך, לזכות את ישראל. ופתאום יש דבר אחד שבטל, לא מקיימים אותו, זה דבר חמור מאוד, זה לא סתם שאחד נכשל, אבל יש אחד שזה כאילו האבון הזה, הוא הותר לגמרי. כאשר נתבונן היטב, אומר החפץ חיים, בואו נחשוב ביחד כולנו. מה הדבר מן התורה שהוא הפקר, שהוא כאילו מזולזל, כולם לא מתייחסים אליו, כאילו הפקר גמור. מה? אבון של לשון הרע, הפקר בעיני הבריות שלא טעמו טעם תורה. הלשון הרע, האבון הזה אומר, זה נהיה מזולזל, הפקר גמור. מי משגיח בו? מי משגיח בו? אלה שמתעמקים בתורה ולומדים תורה ומשתדלים, ישגיחו בזה, אבל אומר אצל המון העם, אז האבון הזה בעיני הבריות הופקר. הוא אומר, ואפילו מי שיודע להבין דין התורה, נגיד שהוא בר דעת, מבין, באבונותינו הרבים, אין חמור בדעתו האבון הזה כל כך כשאר אבונות. נגיד, הוא יודע, כן, לשון הרע, שמעתי, אני יודע. אבל בוא נשאל אותו, תגיד, אתה יודע את חומר הדבר? כמה זה חמור, כמה זה מסוכן, כמה זה רע. והחפץ חיים משל, אם חס ושלום יארה לאדם תקלה, נתחלף לו מאיזה סיבה, בשר כשר, לבשר נבלה. טעות! רצה לאכול בשר כשר, בא לידו בשר טריפה, בשר נבלה.
נכשל בזה, אוי וואי, אכלתי בשר טרפה, חמור, בשר של חמור, בשר של גמל, אוי ואבוי. בליבו מתמרמר בקרבו, וירא דבר זה לנפשו. זה כל כך מפריע לו, איך נכשלתי, איך נכשלתי בדבר כזה? אכלתי בשר פיגולים, איזה בשר טמא, בשר זה, זה מצער אותו, מריק לו, ממש מציק לו הדבר הזה. מתמרמר! וגם יכול להיות שמתענה על זה, עשי הטענות הזה. אוי, נכשלתי באבון כזה, אכלתי בשר כזה, בשר נבלה, בשר טרפה. וכל ימיו יזכור דבר זה. הוא לא ישכח את זה, תמיד בזיכרון שלו, איך עשיתי דבר כזה, איך נפלתי בפח הזה, איך נכשלתי בעוון הזה. נכשל בבשר נבלה, אבל בעוון הזה של כוח הדיבור, אפילו אם נכשל בהלבנת פנים, רחמנא ליצלן, שמלבין את מחבר ברבים, אין לך כלום הבא, או בהונאת דברים, כמו שאמרנו, שאמר איזה דיבור שפוגע, מעלים את השני, דוקר אותו, מקנטר אותו, או רכילות, לשון הרע, שעל זה יש לבים מפורשים בתורה, זה לא איזה מין דרשה, מפורש, מפורש, לא תלכין בעמך, מפורש, יש פסוקים מפורשים על זה, אתה מבין? ואפילו אם אדם עשה את כולם ביחד, את כל העוונות האלה, במחתה, במכה אחת, את כולם, בת אחת, כגון שהוא סיבב שתהיה מריבה וקטטה, פעמים אדם תחיל קטטה, ואז כשיש קטטה, אז יש לך את כל הדברים האלה. יש שם הלבנת פנים, יכול לצעוק עליו בפני הרבים, לבזות אותו, מענה אותו, מצער אותו, מדבר עליו לשון הרע, מדבר עליו חילות, כולם ביחד. תסתכל עליו אחר כך, תראה אותו, אם הוא באמת כל כך שבור ונתקה, כמו שאכל חזיר, בסדר, הכל בסדר גמור, ניצחתי אותו, שמשמדתי אותו, חזק וברוך. איך זה? מה קרה? לא יסתער ליבו על זה, הוא לא מסתער כל כך על הדבר הזה. אפילו אם יערה אחר המריבה, אחרי שהוא גמר את הקטטה והסכסוך שהיה, מסובב, שסיבב בעצמו, לא תהמן נפשו על זה, בוער לו כל כך. וכי ילך לחכם לחפש עצות על זה, יבוא לרב כבוד הרב, נכשלתי בהונאת דברים, נכשלתי בלשון הרע, תן לי תיקון, תן לי תקנה, תן לי עצות, מה פתאום. אבל נבלת רפואות, אם אכל נבלת רפואה, ליבו שבור בקרבו, מחפש עצות, מחפש תיקונים. עוד ראיה, שאת הקטטה הזו, את המריבה הזו ששם עשה ונכשלו כולם בכל העשרות החמורים הללו, לא יזכור רק איזה ימים. יום, יומיים, שלוש, ואחר כך נשקע כל העניין. ואחר כך שכחו הדבר. כאילו לא טעם טעם החיים האלה מימיו. כאילו הכל בסדר גמור. אומר הרב, ובשאר הדברים אמרנו שהוא יכול לזכור, אחרי שנים הוא יזכור, אוי ואבוי, איך אכלתי בשר חמור, מה אני חמור? אכלתי בשר חמור, אוי לי, אוי לי, אוי לי. הרי ראיה ברורה שהיצר אינו מניחו לאדם, אפילו לאדם נכבד שהוא בעל חשבון, לשים עיניו וליבו על אלו הדברים. לכן אומר כמה צריכים אנחנו, בפרט בני תורה, קיימי תורה ומצוות, להיות זהירים באיסורים הללו, תלוי מכוח הדיבור, על בנת פנים ועונת דברים ולשון הרע וחילות, שלא יהיו דברי השם מפקר. הרי רואים איך הקדוש ברוך הוא אמר, אפילו אלף כמותו יתבטלו, ודבר אחד מהתורה הקדושה לא יתבטל. ובזה תלוי בניין הבית לעתיד, ואמרו הספרים בשם הזוהר הקדוש. בק נשתהדה, כך הוא מביא מאמר הזוהר, אם יהיה אפילו ציבור אחד, בית כנסת אחד, ושומרים מידת שלום כדבעי, אין קטטות, אין מריבות, אין לשון הרע, אין עונת דברים, יכולים לזכות ולהביא את המשיח. מה מבקשים פה? ציבור, ציבור בית כנסת אחד, כבר. אם כן, ביאת המשיח תלוי בידינו, ובמידת שלום, כשאנחנו נהיה זהירים, במידת שלום, לא שנאת חינם, ולא לשון הרע, ולא נעת דברים וכו', כשנהיה זהירים בעניין הזה של לשון הרע ושנאת חינם. וכל אחד שמתחזק בדבר הזה, שפועל לסלק את עצמו מהחטא הזה, יהיה לו חלק בבית הבנוי לעתיד לבוא, ואשרה ואשר חלקו, יהיה לו חלק, יגידו כן, אתה נתת יד לדבר הזה. דבר הזה. אומר החפץ חיים, משל נורא, בזה אני מסיים. אומר, לו יצויר שעכשיו יבואו ויגידו, אתה יודע, עושים מגבית כוללת לבניין בית המקדש. עומדים לבנות בית המקדש, מבקשים מכל אחד ואחד שישתתף במגבית הזו. תגיד לי,
יהיה אחד בישראל שלא ירצה להשתתף במקבית הזו? כל אחד יגיד, כמה שאתה רוצה נותן לך, רק תגיד לי. בונים בית המקדש? מה צריך יותר מזה? אני ראש וראשון במקבית הזו, מוכן לתת הכל מכל כל. תמכור אותי לעבד, תקח את הכסף של בית המקדש. זק ברוך. אומר החפץ חיים, אם היה עומדים עכשיו רשות לבנות בית המקדש וצריכים איזה כסף בעבור זה, כל אחד מישראל היה מנדב בנפש חפצה כל מה שבכוחו לזה, מוכן לתת מה שאתה רוצה, רק שיהיה בית מקדש, שיהיה מקדש, וזה שיהיה לו גם כן חלק בית המקדש. למה? בטח, אני רוצה שבנה המקדש במראה באמן אמן אני מעוניין. אומר החפץ חיים, לא מבקשים לך כסף. מה מבקשים לך? שמור על הפה שלך, תתחזק ותתרחק מהחטא החמור של שנאת חינם ולשון הרע, לאחוז במידת השלום, לוותר. הרבה סכסוכים יש על הבל הבלים, הבל הבלים, אני יודע מתוך ידיעה מקרוב כמה קטטות בגלל שטויות, ממש שטויות, ואז נהיה מחלוקת ונהיה ריב, ויכול שנים על שנים שיהיה שנאה וקטטות ולשון הרע וריב ומדון. תוותר, תוותר, תבוא אתה, תבקש מחילה, אל תכבד את השני במצווה. יש אחד אומר, אני מכבד אותך במצווה, תהיה אתה הראשון שמבקש ממני סליחה, אחר כך אני אבקש, אל תהיה, תהיה אתה הראשון, תהיה הראשון, ויחוז במידת השלום, ועל ידי זה יתוקן החטא ונזכה לביאת המשיח ולבניית בית המקדש במהרה בימינו אמן. ומי שיעשה את זה יתרומם שמו, יזכרו את זה לעד ולעולמי עולמים, שהוא היה סיבה לבניין המקדש, כמו שמצאנו בספר נחמיה, שאלה שעזרו לבנות בית המקדש נרשמו שמה לנצח, שמות כל העוזרים והמסעים. תפתח שמה בפרק ג' ותראה מי בדיוק עזר. אומר החפץ חיים, כך יהיה לעתיד לבוא, שמי שנתן יד בדבר הזה, השגיח על הדיבור, השגיח על הפה, היה במידת השלום, הוא מקרב את המקדש, הוא בונה את המקדש, יש לו חלק בדבר הזה. ואם כן, כמה צריכים אנחנו להשתדל בדבר ונזכה לביאת המשיח בן גמרה בימינו אמן, וכן יהי רצון נאמר אמן. כל טוב, כל טוב. עכשיו אנחנו עורכים מקבית לתלמיד חכם יקר שהגיע לברית שידוכין, והמצווה בדור